שמענו על חינוך הבנות, שלמעשה דומה למה שמוכר היום בחינוך הכללי, עם שינויים קוסמטיים, וכמו שאמרתי, הדרמה האמיתית זה חינוך הבנים, זה סיפור של 2000 שנה, והאמת היא שהקרדיט הגדול מגיע לרבי ישוע בן גמלא, שהוא נחשב למייסד בתי הספר בתקופת חז"ל. כתוב עליו שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל, בתחילה מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אב לא היה לומד תורה. עד שבא יהושע בן גמלא ותיקן שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר מכניסים אותו כבן שבע, כבן שש, כבן שבע. האמת היא שהחז"ל מכנים תינוקות של בית רבן, והמילה תינוק מלווה אותם זמן רב גם לאחר שנגמלו מחלב אמם, והסיבה היא כנראה שהתינוקות הללו ממשיכים לנוק מתורה מהמלמדים. למעשה השאלה הגדולה היא מדוע חינוך הבנים קדם לחינוך הבנות, ונראה שהמטרה המרכזית היא להצמיח תלמידי חכמים, נכון הרב בצלאל? לכאורה. בימינו אנו, אנחנו מאותגרים בשאלה חשובה לא פחות, איך מחנכים תלמידים שאינם מיועדים להיות תלמידי חכמים. אני רוצה להגיד לכם, גם מאיר שמעוני הזכיר מקודם מספרים, וכך גם איתן מורן, ואני גם בדקתי וגיליתי שב-2028, לא הרבה זמן, 40% מתלמידי כיתה א' השתייכו לקהילה החרדית. זה החלק האופטימי. החלק הפסימי מנבא שרק 37%. הנתון הזה מצביע על כך שהזרם המרכזי עומד להחליף את קהל היעד שלו. רבים שואלים מי הוא חרדי, אז יש כאלה שאומרים שלמי שיש חולצה לבנה, אבל אני פעם שמעתי הגדרה מעניינת מאחד מרבותיי, הרב ליכטנשטיין זכר צדיק לברכה, שאמר שמי שרוצה שהנכד שלו יראה כמוהו, ידומה לו. מעניין. אבל איך שזה לא יהיה, צריך לקחת את הסוגיה הזאת ברצינות רבה. ב-2012 הקמתי את המכינה החרדית באוניברסיטה העברית, וגם אני אהבתי את המיתוס המפורסם הזה שבחור ישיבה יכול להפוך בין לילה למדען, והאמת חייבת להיאמר שלא ניתן להשלים, לא ניתן להשלים פער של 12 שנות לימוד בשנת לימודים אחת. המושב הזה גם לא מתיימר להקיף את כל הנושאים החינוכיים בחברה החרדית, אלא למעשה רק תנסה לגעת בחינוך החרדי המתחדש שקורם עור וגידים בשנים האחרונות, והחלוץ הגדול הוא בצלאל. נכון שמדברים על חלוציות, זה משהו, יש איזושהי כמיהה למילה הזאת, ואני גם הצטרפתי ופתחתי לפני שנתיים את המדרשה החסידית לצעירים, שהיא מועדת לקהילה החסידית. יש שם גם ליטאים, מי שמבין את הניואנסים הקטנים בין הזרמים השונים, והיא זוכה להצלחה גדולה מאוד, למורת רוחם של מתנגדיה, ומפעם לפעם אני זוכה לשיחות אנונימיות שכוללות מילות אזהרה והודעה לקראת הדבר הגדול, הפגנה הגדולה מנחם בדרך. ואיך הבת שלי אמרה לי לפני שבועיים, היא אומרת לי, אבא, הפרויקט שלך הוא לא רציני. אתם יודעים למה? כי כשיהיו פה 2,000 אנשים מתחת לבית, אני יודע שאתה מתחיל לגעת בעצבים אמיתיים. והיא צודקת. בשעה קצרה נחשף לשלושה אנשים יוצאי דופן בשליחות שלהם, בידע שאותם יחלקו איתנו היום, ופותחת המושב תהיה דוקטור לוטם פרי חזם מאוניברסיטת חיפה. דרך אגב, את לוטם אני מכיר כבר יותר משתי דקות, והיא תדבר על השפעת משפט, על השפעת משפט החינוך על בתי הספר החרדים באנטוורפן. דוקטור לוטם עוסקת כמשפטנית בקשר שבין משפט וחינוך, היא מרצה באוניברסיטת חיפה, משמשת בה כראש המגמה לניהול מערכות חינוך בחוג למנהיגות, מדיניות, איזה כמה מילים, אני אפילו לא מצליח לדקלם את זה. אבל האמת היא, עיינתי קצת במחקר שערכת, ומרפרוף קל קלטתי שיש מושג כזה שנקרא אוטונומיה בכאילו. מסכימה איתי? יש דבר כזה. וראיתי גם שיש לך המלצות לעידוד לימודי חול באמצעות התניות מימון, ואשמח גם אם תוכלי לגעת, למרות שאני לא רוצה לפגוע באג'נדה ובסדר היום שלך. אז בבקשה.
טוב. אני רוצה להקדים לומר תודה לאמירם, גם שהזמין אותי וגם באופן כללי על כל המפעל שאתה עושה ועל ההשראה שאתה נותן לחוקרים צעירים, גם מבחינת מחקר, גם מבחינת עשייה. והמחקר הזה הוא גם, אפשר להגיד, סוג של השראה מעבודות שעשה אמירם בארצות הברית ובאנגליה, שלמדנו מהם הרבה על מה קורה בקהילות החרדיות שם. אז המחקר שלי הוא מחקר שנעשה בסוף 2012 בקהילה חרדית בבלגיה, שהיא היום על פי נתונים שונים רביעית או חמישית בגודלה בעולם מבחינת קהילות חרדיות. עבדתי בעיר אנטוורפן, עם רוב החרדים בבלגיה נמצאים בעיר אנטוורפן, ויש לי מאמר גם באנגלית וגם מאמר בעברית שכולל גם איזושהי פרספקטיבה השוואתית לישראל, וזה מה שאני אציג כאן. כשאני אתמקד, זה מושב על החינוך החרדי לבנים, אז זה באמת מחקר מאוד רחב, אני אתמקד יותר במה קורה אצל הבנים. בצלאל, תוכל להגיד לי עוד 10 דקות, שאני יודע שיש לי 5 דקות ואני לא אגזול לזמנכם. תודה. טוב, זה מגרש... מה? אני מנחם את קשוח. אוקיי, מצוין, מצוין. אני יודעת שבצלאל קשוח, בגלל זה פניתי אליו. אוקיי. אז זה מגרש הכדורגל של מדיניות החינוך, אני עובדת עם המגרש הזה בהמון הקשרים. עכשיו, אני משפטנית ואני תמיד מסתכלת קודם כל על כללים משפטיים, כשברור לי שההסתכלות על הכללים היא רק תחילת הדרך. עכשיו, יש פה כל מיני שחקנים שמחוקקים כללים, זה יכול להיות משפט בינלאומי, חוקים, תקנות של משרד החינוך, תקנוני בית ספר, הרבה מאוד סוגי כללים. אבל שחקנים אחרים במגרש תמיד יפרשו את הכללים, יישמו אותם בשטח, יתרגמו אותם, וברוב המקרים, כשמדובר במגרש שיש בו גם קהילות דתיות, אנחנו נראה בסוף הדרך משהו שהוא לעתים שונה ולפעמים ממש הפוך מהכללים. והדרך הזו של המשפט בתוך המגרש הזה, מהגופים שיוצרים אותו לגופים שמפרשים אותו ומתרגמים אותו ומיישמים אותו, היא הדרך שמעניינת אותי בכל מיני הקשרים. אז אלו גלגלי השיניים שאני עובדת איתם, איזושהי מטאפורה של גלגל שיניים, כי אני כן חושבת, למרות שיש כאן המון שחקנים, שיש איזושהי חוקיות, שאם אנחנו נניע כללים מסוימים בגלגלי שיניים, נוכל לדעת מתוך פרספקטיבה השוואתית, מתוך הסתכלות ולמידה, נוכל לדעת לאיזה כיוון הגלגלים יסתובבו. אז ממש במילה על הקהילה החרדית באנטוורפן. הם דוברים הרבה שפות, לומדים אנגלית מצוין בבתי ספר, גם פלמית וצרפתית, זה השפות של המדינה, גם עברית הם דוברים מצוין. זרמים ותתי זרמים מאוד דומה לארץ, כלומר אין שם את הליטאים במובן של לומדי תורה, אבל יש זרם חרדי כללי, חסידויות בחלוקה דומה לארץ, יש שם גם חרדים ספרדים. תמיד אמרו אנחנו כמו ישראל רק במיקרו, אבל כמובן שהקשרים הפנים קהילתיים שהם מאוד אדוקים גם משפיעים על החלוקה של הזרמים שם. קשרים מאוד חזקים לקהילות חרדיות בעולם דרך נישואים, מצאתי שם המון שהגיעו מישראל, מארצות הברית, מאנגליה, המון שנוסעים. הכלכלה השפיעה שם המון על מה שקורה בחינוך, לכן חשוב לי להזכיר, פעם התפרנסו מעסקי היהלומים, היום כבר כמו רוב העסקים ברוב העולם זה עבר להודו וסין, ולכן מתעורר באמת יותר צורך בהשכלה גבוהה. מיקום גיאוגרפי ממש באמצע העיר, מה שמקשה על יצירת מובלט ומצריך באמת הרבה ערבוב עם קהילות, עם תיירים. הרוב היהודי יושב ממש במרכז העיר, קרוב מאוד לאזור תיירותי. ואולי מה שהכי חשוב שאפשר ללמוד ממנו, ותזכרו את זה ככה בדרך, בזמן ההרצאה שלי על אתוס קהילתי, כי יש שם אתוס קהילתי שהוא מאוד מאוד פתוח, גם למישהו לא יהודי, גם בין הזרמים לבין עצמם, ואני חושבת שזה משהו שהוא משפיע מאוד על תהליכים בחינוך. אז המחקר שלי כלל 4 קטגוריות שקשורות למסע הזה של הכללים מהמחוקק אל השטח, והוא התבסס גם על מחקר משפטי. קיבלתי הרבה עזרה מעורך דין פלמי שהוא גם יהודי, כי כמובן החקיקה במקור היא פלמית, היה צריך לתרגם אותה. ומחקר איכותני שכלל ראיונות וביקורים בבתי ספר, דוחות של משרד החינוך.
סעיף 24 לחוקה הבלגית, יש לו היסטוריה מדהימה. אני אגיד רק במילה אחת שהוא באמת סעיף מכונן אצלם במערכת המשפט, הוא מדבר על חינוך חופשי, על בחירה, ככה הם מפרשים אותו, וזה משהו עם הרבה הרבה חוזק שמתעסקים בו גם הרבה מאוד בפסקי הדין בבתי משפט. לאור חופש הבחירה, לא רואים פה טוב את הצבעים, אבל הפרדתי פה בין בתי ספר מסובסדים חופשיים לעצמאים, ותכף אני אסביר. באנטוורפן יש בעצם שלושה סוגים של בתי ספר. יש את הציבוריים שבהם לא יכולה להיות דת, כי יש הפרדה בין דת למדינה, ככה שכל החרדים הם בוחרים באחד משני מעמדות, או מסובסד חופשי, ואז הם מקבלים 100% תקצוב. 100% תקצוב כולל כל ההטבות וכל התוספות, כמו, לא כמו שקורה כאן, והם יכולים גם לבחור את המעמד של עצמאי. שעצמאי, לפחות שאני הייתי שם ועכשיו זה משהו שמתחיל להשתנות, הם לא מקבלים שום דבר, אבל גם לא חייבים כמעט בשום דבר. מה שאני מצאתי, שיש מעברים מאוד דינמיים בין הקטגוריות האלה. הוספתי פה קצת כמה מילים על מה אומרת כל קטגוריה, אבל אני לא רוצה לפרט כדי להספיק. הרעיון פה הוא שבעצם בית ספר יכול לבחור. מתאים לי יותר שלישתה של המדינה, אני אקבל על עצמי את הכללים ובחר במעמד מסובסד חופשי שמקנה לי כאמור הכל. לא מתאים לי, אני אבטר. ולקח לי הרבה זמן למפות את המערכת. זה החינוך החרדי לבנות, אני לא אדבר על זה הרבה. אני רק רוצה להראות איך בעצם הצבעים השונים פה, הריבועים, מראים בתי ספר שעברו. והמעברים הם לשני הכיוונים. הם עוברים, לפעמים יש לחצים מההורים, לא רוצים לשלם תשלומי הורים, הולכים למעמד בסובסד חופשי. אצל סאטמר למשל היה תהליך הפוך, הם לא יכלו יותר עם הדרישות וויתרו. אצל הבנים גם כן אנחנו רואים את המעברים האלה. והמעברים האלה, אם תשימו לב, הם גם שכבות גיל. למשל אצל ויז'ניץ הגן הוא עצמאי, אבל היסודי, תשימו לב לגיל פה, הוא מסובסד חופשי, אוקיי? שלוש דקות, אז נרוץ. בסדר. תוכניות לימודים. במחקר משפטי יש הבדל בין law in books ל-law in action, אז מבחינת law in books, סטנדרטים מאוד רחבים, פיקוח אחת לכמה שנים, בפועל המפקחים הופכים שם את המערכת. פיקוח, הם קראו לזה המנהלים עם קרני רנטגן על מילוי סטנדרטים, בשביל לעמוד בדרישות, משתתפים בבחינות חיצוניות, משתמשים בספרי לימוד פלמי, מישהו הזכיר פה קודם את הוספת ציציות, אז הם פשוט שמים מדבקות לבנות על מה שלא נראה להם. אז ציטוטים אני לא אקריא כי אין לי זמן. העסקת מורים, אני רק אגיד מילה שיש שם רוב של מנהלים ומורים לא יהודים, גם אצל הבנים, והם לא חייבים, הם פשוט צריכים לעמוד בסטנדרטים, ולכן מישהו מסובסד חופשי מעסיק גם מורים לא יהודים. הסיבה שהם לא חייבים זה בגלל שיש איזה חריג לבתי ספר קתולי, משהו היסטורי, ולכן גם אפשר להעסיק רבנים בלי תעודת הוראה. חשוב לי מאוד לדבר על הנושא של המיונים. יש שם איסור על מיונים די חדש באופן יחסי, משהו כמו 10 שנים. אסרו לגמרי על מיון תלמידים בבתי ספר דתיים, מה שאומר שכל הבלגן שיש לנו כאן בארץ פשוט נמנע. והורים מאוד מאוד מרוצים מהעניין הזה. ממשיכים באותו מקום, מההתחלה ועד הסוף יש שקט. עכשיו, אני כאן באמת רוצה להגיד כל הכבוד לאגף, ועשיתי מחקר בשנתיים האחרונות על מה, על התהליכים שקרו עם הוועדות ערר, אבל עדיין גם ממה שקרה בזיכרון, באלעד, בפתח תקווה, אנחנו רואים שגם כשהמשרד מקבל כמעט את כל העררים, עדיין אין את השקט הזה. והרבה דברים מגיעים להליכים משפטיים וחבל. ואני חושבת שאיסור פשוט על מיונים בבתי ספר דתיים מראה שזה אפשרי, והפלמים לא צובים בהמוניהם על בתי ספר החרדים להתקבל שם. ויש מן הסתם בתי ספר שהם גם יותר קהילתיים, שייכים לקהילות מסוימות, אבל הדלתות פתוחות. ומי שרוצה ועומד בכללים נכנס, גם הבת שלך יכולה להתקבל, הם אמרו לי. אז אני ארוץ, יש פה המון דברים שהם אמרו לי על בחירות בתי ספר שהם מאוד מעניינים. אני רוצה לרוץ למה שלדעתי צריך לקרות בארץ. אז דבר ראשון, מערך הפיקוח, כולם פה אמרו שחקן מפתח. לא משנה מה נקבע בכללים,
משנה מי יניע אותם למטה. ודרך אגב, בישראל הכללים הם קופים, בדיוק הפוך בבלגיה. כבר מעל 10 שנים יש תוכנית ליבה מחייבת. חייבים להשתתף במיצב ולא עושים את זה. אז בשורה התחתונה, המצב הוא בדיוק הפוך ממה שקורה שם, יחס בין כללים למה שקורה בשטח. יעילותן של התליות מימון. זה מבנה המערכת המשפטית בארץ, דקה אחרונה. אני חושבת שאין שום פתרון אחר, זה קפץ לי רגע, מלבד ההרחבה והחיזוק של הממלכתי החרדי. שמתי פה את מטאפורת התפוחים המשפטית שלי. יש לנו המון הבדל בין החרדים שנמצאים פה והריאלי והכנסייתיים, משפטית אין שום אפשרות להבחין ביניהם. ומתישהו יצטרכו גם לבטל את העדפה הזו של 100%, זה כבר היה כמה פעמים בבגץ, כמו שטענו לא מזמן הכנסייתיים, זאת באמת אפליה. ולא תהיה אפשרות אחרת, כלומר בשביל לתת באמת את התניות המימון, את הבחירה בין משהו פחות רגולציה ופחות כסף לבין משהו יותר רגולציה ויותר כסף, יצטרכו להרחיב את העניין הזה, כמובן עם הרבה התאמות, כמו שנותנים לממלכתי דתי, הרבה מאוד התאמות, הרבה מאוד אוטונומיה. אני באופן אישי חושבת שזה אפשרי וזה לא בשמיים, וזהו, אין לי עוד זמן, אז בזה אני אסיים. תודה. תודה לך. אני מזמין את הרב בניהו טבילה. בניהו משמש כמה שנים מפקח בכיר במשרד החינוך במחוז החרדי. בניהו טבילה הקים וניהל ישיבת תורת חיים לנוער חרדי, ניהל מרכז השכלה של תוכנית אלה בצפת, פעיל בתחום השלמת השכלה בציבור חרדי בפריפריה. בניהו יש תואר ראשון בהיסטוריה של עם ישראל בהצטיינות, כל מה שעושה הוא מצטיין, תואר שני ודוקטורט, נכון? לא עשיתי מספיק מחקר. וגם כמובן בוגר לימודים תורניים בישיבת סלבודקה ואיש יוצא דופן, בבקשה. תודה מנחם. מה שאני אנסה לעשות... אוקיי, אז אני אנסה להשתמש בהם בתבונה. מה שאני אנסה לעשות זה לספר סיפור קצר על המהלך של ההתחדשות של החינוך העל יסודי לבנים חרדיים. פחות נתונים, ולכן גם אני לא אשתמש במצגת, יותר ככה כמה דגשים וכותרות בתוך העניין הזה. אז תראו, תלמיד חרדי שנולד בשנת תשס"ב בעיר ירושלים, מסיים כיתה ח', היום יש לו אפשרות לבחור בין אחת מבערך 160 ישיבות קטנות שיש בירושלים, בארץ כולה יש בערך 300 שהן רלוונטיות עבורו, לבין לימודים בישיבה תיכונית חרדית, שיש היום כאלה בערך 14, אני אומר בערך כי ההבחנות המדויקות בין ישיבה תיכונית חרדית לסוגים האחרים שאני אמנה עוד מעט הם לא לגמרי ברורות, יש 14 ישיבות תיכוניות חרדיות, בירושלים יש 2, או בתיכון טכנולוגי, יש בירושלים 2 תיכונים טכנולוגיים כאלה, בארץ יש 20. אבל לפני 5 שנים הבחירה הייתה בין ישיבה קטנה לאחת מ... 5-6 ישיבות תיכוניות שהיו אז, או 3-4 בתי ספר טכנולוגיים ותיקים של 10 שנים. כשאני סיימתי כיתה ח' לפני די הרבה שנים, הבחירה הייתה בערך 20 שנה, הבחירה הייתה בין ישיבה קטנה, היו אז 3 ישיבות תיכוניות ותיקות, ואם להורים שלי היה כסף שלם, נגיד לישיבות התיכוניות האלה יכולתי ללמוד בהם, זה לא היה מעשי. אז מה שאני מתאר כאן למעשה זה תהליך של שינוי, תהליך של התחדשות מאוד מאוד גדול וחזק, שצריך להשוות אותו בעיקר לעצמו. צריך לראות איפה היינו לפני כמה שנים ואיפה אנחנו היום. אני חושב שאנחנו בתהליך שביחס לעצמו יש בו הרבה תנופה והרבה עוצמה. המפה נהיית יותר ויותר מגוונת. כלומר, ממקום שהיה בה בעיקר ישיבות קטנות, מה שנקרא מוסד חינוך תרבותי ייחודי, ויש באמת עבודה מאוד יסודית של אוטם שמסבירה את החוק הזה. מקום שעיקר בתי הספר העל יסודיים לבנים היו ישיבות תיכוניות, היו ישיבות תרבותיות ייחודיות, מתחיל להיות גיוון. יש יותר תיכונים טכנולוגיים, יש יותר ישיבות תיכוניות. שני מאמצים עיקריים, אני חושב, מביאים לשינוי הזה. מאמץ אחד זה לחתור לקראת לגיטימציה ללימודים שכוללים גם לימודי חול. והמאמץ השני הוא מאמץ להתמקצעות של הצוותים. אני לפני כמה שנים הייתי
עמית בבית ספר מנדל למנהיגות חינוכית, ושם נכתב נייר מדיניות של כמה עמיתים שהסתכל על השדה הזה של חינוך על יסודי לבנים חרדיים, ניסה למפות אותו, ואמר באמת מרכז המפה, אותם 300 ישיבות תרבותיות ייחודיות, זה המרכז, זה הלב של העניין, זה מגדיר של זהות חרדית, זה חינוך מיטבי כשהוא מצליח, זה מרכז המפה. מה יש בצדדים? הסתכלנו אז ואמרנו, בצדדים יש ישיבות בצד אחד, נגיד בצד שמאל, יש ישיבות תיכוניות שאז התחילו לצמוח שנועדו יותר לנוער בסיכון, נוער נושר. בצד השני יש את הישיבות התיכוניות הוותיקות, האליטיסטיות. שאלנו את עצמנו איך משנים את המפה, איך גורמים לזה שהישיבה התיכונית החרדית תהיה אלטרנטיבה שהיא לגיטימית בתוך הקהילה החרדית. ואני חושב שהשנים שעברו מאז באמת התמקדו במאמצים לחתור לקראת יותר לגיטימציה ויותר התמקצעות של בתי הספר. אני אומר שהתהליך הוא תהליך של התחדשות ושל שינוי, אבל הוא מעלה הרבה שאלות. השאלה של המהירות של התהליך היא לא השאלה הגדולה בעיניי, כי הוא קורה מהר. אני חושב שהוא קורה יותר מהר ממה שאנחנו חשבנו אפילו. השאלות שהוא מעלה הן שאלות אחרות. למשל, החינוך החרדי בכלל, אני אתחיל דווקא משאלה שהיא יחסית קצת מופשטת, הוא חינוך שמרני. חינוך שמתקיים בתוך עולם מסורתי, בתוך מסורת. מחנכים חרדיים בדרך כלל מחנכים את הילדים שלהם באותו אופן שהם בעצמם התחנכו. עכשיו, לחינוך הזה יש מסורת בשאלות איך מלמדים גמרא, ולכן הוא עושה את זה לא רע בדרך כלל. אין לו כך מסורת בשאלה איך מלמדים מדעים, או איך מלמדים מתמטיקה. וככזה, כחינוך שמרני וחינוך מסורתי, זה אתגר מאוד מאוד גדול. כלומר, יש כאן מערכת שלפעמים אתה מסתכל מהצד ואתה אומר, המורים והתלמידים לומדים יחד את אותם חומרים. המורים לומדים ללמד, והתלמידים פשוט לומדים. וזה אתגר שאני לא יודע אם אפשר להשוות אותו לאיזשהו מקום אחר בעולם שקרה בו דבר כזה. שמערכת שלמה, כשלא מביאים מורים מבחוץ, וברוב המקרים לא מביאים מורים מבחוץ, המורים והתלמידים עוברים ביחד איזשהו תהליך. יש מהלך מאוד גדול שהמחוז מוביל, שמנהל המחוז מוביל, של הכשרה של 300 מורים חרדיים ללמד את מקצועות הליבה. מתמטיקה, אנגלית, עברית ומדעים. מורים חרדים גברים, פשוט מתוך ההבנה שאם המורה בעצמו לא יודע מתמטיקה, אז לא יעזור ללמד אותו פדגוגיה של הוראת מתמטיקה, צריך קודם ללמד אותו מתמטיקה, אז המהלך הוא קצת יותר ארוך ומתמשך וממומן במלואו על ידי המדינה. לפעמים יש בעיות עם ספרי לימוד, ספרי לימוד לא מתאימים, אני יכול לתת כמה דוגמאות, למשל בית ספר שבחר ללמד, בשביל קצת להעשיר את נקודת המבט של כולנו על מה זה התהליכי שינוי שהמערכת הזאת עוברת, זה לא שינוי שאפשר להגיד שהוא תלוי רק בהחלטה, ומרגע שהוחלט שמלמדים אז הכל בסדר. יש הרבה תהליכים שצריך לעבור. למשל, בית ספר שלימד תורה שבעל פה, תוכנית לימודים שנקראת תורה שבעל פה, שפותחה בחינוך הממלכתי דתי. התוכנית הזאת כוללת ספר שנקרא בית חינוך ומשפחה, שעוסק בחינוך לחיי משפחה, בין היתר יש בו פרק שמדבר על חיי אישות. לא בכל בתי הספר החרדים ססים ללמד את זה. למשל, בעיה אחת. וכאן גם לא תמיד בטוח שהשפה של לעבור התאמות לדברים היא השפה הנכונה. אולי צריך ליצור דווקא מההתחלה. אולי צריך יותר לפתח. וזה אתגר גדול שלנו כמחוז, להיות גם במקום המפתח ולא רק במקום שמפקח על מה שכבר פותח. אז זה דוגמה אחת. דוגמה אחרת, חוץ מבית חינוך ומשפחה, יכולה להיות תוכניות לימודים שפותחו בבגרות חרדית, שאז התלמידים היו בעיקר תלמידות, בעיקר בנות. למשל, תוכנית לימודים בספרות, יש קולות של מנהלים שאומרים שהחומרים שנמצאים שם נכתבו בעיקר מתוך מחשבה על תלמידות בנות, והיום אלה תלמידים בנים. עוד דוגמה מעולם אחר לגמרי, נגיד מסע לפולין, שעוברים תלמידים של ישיבה תיכונית חרדית, מסע מאוד קשה, מאוד תובעני, כמו שאני מניח שרובכם מכירים, וסוף המסע לא נגמר באיזשהו טקס עם דגלי ישראל ושירת התקווה, ובכלל כל העניין הציוני שיש במסעות בדרך כלל לא נמצא בגלל רגישויות כאלה ואחרות. איך ניגשים למשל לדבר כזה? אני נותן את הדברים האלה כדוגמאות לשאלות שהתהליך שינוי העמוק שבתי הספר עוברים, בתי ספר חדשים ובתי ספר שבחרו לעבור מהתרבותי ייחודי למעמד של ישיבה תיכונית, מתעסקים איתם. אני אתן בכל זאת קצת מספרים. היום בכיתות ט' בחינוך העל יסודי לבנים יש כ-9,500 תלמידים, רובם המכריע, 8,500 בערך, לומדים בישיבות קטנות. כ-880 תלמידים
קצת יותר מ-50 תיכונים. מה שאנחנו מגדירים כתיכונים זה כולל בפנים שלושה סוגים של בתי ספר, זה לא הבחנה משפטית או פורמלית, אבל אנחנו יכולים להתבונן על הקבוצה ולחלק אותה בראשנו בחלוקה הזאת. קבוצה אחת זה קבוצה של ישיבות תיכוניות, הם קודם כל ישיבות, לומדים בהם גמרא ברצינות, הרבה שעות מעבר לנדרש בתוכנית הלימודים. לצד לימודי הגמרא התובעניים הם גם מגישים לבגרות, בדרך כלל הם ישאפו לבגרות איכותית. זו קבוצה אחת, ישיבות תיכוניות, יום הלימודים מסתיים מאוחר בערב. קבוצה אחרת אלה תיכונים חרדיים, יום הלימודים קצת יותר קצר, התוכנית אולי קצת פחות תובנית, קוד הלבוש לא זהה לגמרי לקוד הלבוש שיש בישיבות קטנות, מוסדות חינוך תרבותיים ייחודיים. אז זו הקבוצה השנייה. והקבוצה השלישית אלה הם תיכונים טכנולוגיים שילמדו בהם מקצוע, אותם 20 בתי ספר שיש בהם מגמות טכנולוגיות, לרוב מגמות מאמצע הדרך או מגמות נמוכות, מגמות גבוהות של הנדסת מחשבים עוד אין, אבל תהיינה בעתיד. אלה שלושת הקבוצות. אני רוצה להגיד כמה מילים על ישיבה קטנה רגילה, לתאר קצת את סדר היום בה בשביל להבין מה משנות האלטרנטיבות מה שהוא נמצא בלב המפה, מהישיבה הקטנה. בישיבה קטנה רגילה, כמו מקום שאני למדתי, ואני חושב שגם הרב בצלאל ורובנו למדנו, לומדים מקצוע אחד ויחיד, לומדים גמרא. בדרך כלל מסכת מסדרי נשים ונזיקין, מסכתות קבועות וידועות מראש, מהבוקר עד הערב בשלושה סדרים, חלק מהלימודים הם בעיון, חלק מהלימודים הם בבקיאות. לפעמים לומדים קצת חומש עם רש"י, לפעמים קצת הלכה, משנה ברורה, אבל אפשר לומר שתוכנית הלימודים כולה סובבת סביב גמרא. כשזה מצליח, ובלא מעט מהמקרים זה מצליח, יש שם למידה משמעותית מאוד. יש שם למידה שמתבצעת בעיקר על ידי התלמיד עצמו, בעזרת החברותא שלו. יש שם הבניה של ידע מאוד עצמאית. כשזה לא מצליח, ויש יותר ויותר מקרים שזה לא מצליח, כי אחוזי הנשירה אצלנו הם גבוהים יותר ממה שיש במגזר הכללי ובמגזר הממלכתי דתי, אבל לא אתן מספרים, יש כל מיני מדידות, אבל ברור שהמספרים גבוהים יותר. כשזה לא מצליח יש נשירה. הנשירה שהלכה והתגברה היא אחת הגורמים, היא אחד הגורמים לזה שניתנה לגיטימציה יותר ויותר לישיבות שמלמדות לא רק לימודי קודש אלא גם לימודי חול. בהתחלה, לפני כמה שנים, הישיבות האלה התחילו בכיתה י', כשאני נכנסתי לעבודה במשרד, החינוך הטכנולוגי שאז עבדתי בו בעיקר היה בכיתה י', ההתחלה שלו הייתה, עכשיו יש התחלות בכיתה ט', תלמידים מסיימים כיתה ח' והאבא יודע כבר שהוא רוצה לכוון את הבן שלו לכיתה ט' בחינוך טכנולוגי. ומקור נוסף לשינוי, אני חושב, אלה הם הסטודנטים החרדים שמסיימים את הלימודים שלהם ושואלים את עצמם איך מגיעים לזה שהבנים שלהם לא יצטרכו לעבור את אותה דרך מפרכת שהם עשו, בעיקר סביב לימודי האנגלית. איך המשרד מעודד את היוזמות האלה שמגיעות בעיקר כצורך מהקהילה? בעזרת תקצוב ייעודי, בעזרת קול קורא שמיועד לתקצב מרכיבים ייחודיים שמתקיימים בישיבות התיכוניות האלה, למשל הערכת יום לימודים, למשל שעות נוספות להשלמת פערים וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה לפני סיום לומר בנימה אישית משהו על אמירם גונן, שאמירם מלווה את ההתפתחות שלי מהתואר הראשון, שזה היה כבר לפני קצת פחות מ-10 שנים, עד דרך התואר השני. אני זוכר שבאת לבקר אותי באוניברסיטת תל אביב באיזשהו רגע מורכב בכתיבה של התזה, פתאום ככה הגעת מתוך כל עיסוקיך וישבנו ודיברנו, ועד היום שאני באמת כותב דוקטורט על חינוך חרדי באוניברסיטה העברית. זו חובה מאוד מאוד נעימה להוקיר לך תודה. אני חושב שמה שניסית בעיקר להראות לי בכל השיחות שלנו לאורך השנים האלה זה את התמונה של העתיד, לא העתיד המיידי של עוד שנה שנתיים אלא עוד 5 שנים, עוד 7 שנים, עוד 10 שנים. וזה משהו שכשמצליחים לראות הוא נותן הרבה כוח והרבה תנופה לעשייה. ואני חושב שזה מה שאנחנו מנסים גם לראות במשרד היום, במחוז. ומה שאני מנסה קצת להעביר לכם, שלצד התנופה של ההתחדשות עולות הרבה מאוד שאלות אם אנחנו רוצים לבסס את המהלך הזה ולעשות שהוא יצליח בטווח הבינוני ובטווח הארוך. אז תודה רבה.
תודה רבה, בניהו. בין השנים 2004, החל מ-2004, הרב בצלאל כהן היה פעיל בתחום ההשתלבות של חרדים בשוק העבודה, בלימודים אקדמיים בצה"ל. בצה"ל הצטרף לארגון הג'וינט ועסק בפיתוח וניהול תוכניות תעסוקה לציבור החרדי, בין השאר גם באמצעות המערך הצבאי ולימודים אקדמיים. במקביל היה שותף להקמת קרן קמח. בשנת 2005 גייס יחד עם פרופסור אמירם גונן את הפילנטרופ החרדי דו פרידברג מטורונטו כדי לתרום מלגות לסטודנטים חרדים שמעוניינים לרכוש השכלה גבוהה. בצלאל הוא גם בוגר של מכון מנדל, נמצאת גם כאן גברת נעמי פרל, שהיא מובילה היום אחת התוכניות המובילות בציבור החרדי, שכולנו, חלקים גדולים מאיתנו, שייכים במכון. וגם עם הסיום הלימודים, אז הצטרף בצלאל לאגודה לקידום החינוך בירושלים כדי להקים את הישיבה התיכונית חכמי לב שאיתן הזכיר מקודם. גם חשוב לציין שבצלאל הוא חבר מערכת העיתון של ארץ אחרת. נסגר כבר. אבל כבר יותר מעשור שבצלאל הקים את פורום אגודה אחת, וגם היום הוא משמש כיושב ראש עמותת שחרית. את בצלאל, תרשה לי לומר, הכרתי לפני עשור, והכן שפגשתי אותו בכל מקום שעמד, הקים שם איש של שפיות. הרב בצלאל כהן, באמת, מי שמכיר יודע שאיש עם הרבה חזון, מעוף, ודרך אגב, בזמן הפנוי שלכם, מציע לכם ככה לעקוב בגוגל, יש לו ערך, אפשר לעקוב אחרי ההתפתחות של האיש שיושב כאן, ויש לו באמת הרבה זכויות בשימור החברה החרדית, וזה כבר באמת הרצאה אחרת. יש פרסום בקק"ל שמספיק משוגע אחד בשביל להדליק יר שלם, אז האיש מדליק כל יום לבבות של אנשים. בצלאל ידבר על התפתחויות בקרב הישיבות התיכוניות העיוניות, בבקשה. למעשה הישיבות התיכוניות החרדיות הן דבר ותיק וחדש בעת ובעונה אחת. הישיבה התיכונית החרדית הראשונה היא היישוב החדש בתל אביב, שלמעשה הוקמה כבר ב-1937, היא הוקמה קודם בירושלים ואז עברה, נקראת השם שלה המקורי זה ישיבת הרב עמיאל, אז היא כבר יש לה ותק גדול, קרוב ל-80 שנה. ויחד עם זאת, אם אנחנו מסתכלים, אני חושב שאנחנו צריכים באמת לדבר, אני אמשיך בעצם את מה שבניהו תיאר קודם, אנחנו צריכים לדבר על הישיבות התיכוניות הוותיקות ועל המגמות החדשות. אחרי ישיבת היישוב יש את ישיבת מערבה שהוקמה לפני 30 שנה, ואחר כך את ישיבת נאורה שהוקמה לפני 20 שנה, ואת נהרדיה לפני 10 שנים, ויש עכשיו גם את מטיבתא. אני חושב עד לאחרונה היה ניתן לדבר על 5 ישיבות תיכוניות, שאני חושב שזה המודל הוותיק. וכמו שהזכירו, למי הישיבות האלה היו מיועדות? הן היו מיועדות ישיבת היישוב החדש, כשמה כן הוא חדש, היא הייתה מיועדת ועד היום היא משמשת את מה שנקרא החרדים המודרניים, שלקח הרבה זמן עד שלי כהנר ודוקטור חיים זיכרמן כתבו עליהם, אבל הם קיימים כבר הרבה שנים. וזאת קבוצה קטנה, קטנה ומוגדרת. ישיבת מערבה הוקמה יותר עם אוריינטציה לעולים מארצות הברית. ישיבת נאורה גם קצת חרדלים, איזשהו שילוב של חרדים על גבול הדתיים הלאומיים, וישיבת נהרדיה הייתה באמת, היא שייכת לתנועת פאי, שחרדים העובדים על ראש שמחתה. הישיבות הוותיקות, אז כמו שציין בניהו, יש להם סדר יום ארוך מאוד, תובעני מאוד, ובדרך כלל אפשר להגיד שהן ישיבות קטנות פלוס. הן תובעות מהתלמידים שלהם גם להצטיין בלימוד גמרא לא פחות מתלמיד בישיבה קטנה רגילה, וגם ללמוד לבגרות.
מהבחינה הזאת ודאי שהיישוב החדש היא ישיבה שהיא מפורסמת במשטר הקפדני, בתביעות המאוד גבוהות, אבל גם הישיבות האחרות הלכו בעקבותיה. אלו הם כולם מוסדות פנימייתיים, ושכר הלימוד גבוה מאוד, ותלמידי הישיבות ההם ממשיכים אחר כך בדרך כלל ודאי מוכוונים כך מטעם הישיבה להמשיך בישיבות הגדולות. עוד נקודה שצריך לציין, שהתלמידים שמגיעים לישיבות התיכוניות הוותיקות הם לא באים ממרבית מוסדות החינוך היסודי לבנים התלמודי תורה, הם מגיעים ממוסדות מזינים שגם בהם כבר לומדים את לימודי הליבה באופן מלא. אז מה חדש? כשבניהו דיבר על 14 ישיבות, אז כאן בעצם אנחנו מדברים, החידוש הוא קהלי יעד חדשים. וכאן הסיפור. אני אזכיר פה באמת ככה בקצרה את השמות. ישיבת מאורות בבית שמש, ישיבת דרך אמונה בתירוש, ישיבה בכפר סיטרין, ישיבת ידידיה בפתח תקווה, ישיבה שלנו חכמי לב, חדוות התורה בירושלים, המדרשה החסידית של מנחם וישיבה בכרמיאל. כל אלו מספרים לנו סיפור על קהלי יעד חדשים. אלו כל הישיבות הללו נוצרו כל אחת והסיפור שלה, לא בשביל להתווסף כעוד ישיבה לישיבות הוותיקות. הקהלים החדשים זה קהילת בעלי התשובה שעוד ידברו עליה בהמשך, האוכלוסייה של הקירוב, של ילדים שבאים בעצם מבתים מסורתיים ששלחו לחינוך היסודי חרדי, שהניסיון מוכיח שכשהם נכנסים לישיבות הקטנות זה כישלון אחד גדול. אני אגיד באמת מה שמנהל התחיל, סוגיית הנשירה. סוגיית הנשירה, כשאני הייתי במנדל והיה לי את הזמן ללכת וללמוד ולחקור, ישנה בציבור החרדי נשירה גלויה יותר ונשירה סמויה. הנשירה הגלויה זו הנשירה שמרבים לדבר עליה, שהיא בעצם מבחינת נתוני משרד החינוך היא בכלל לא נשירה, היא לאחר 12 שנות לימוד, זאת הנשירה מהישיבה הגדולה. ועבורם הוקמו בדרך כלל ישיבות שמאפשרות יותר, מכילות יותר את התלמיד שלא מיועד באמת ללמוד יומם ולילה. הנשירה הסמויה זאת דווקא הנשירה שלמשרד החינוך היא גלויה, אבל לציבור החרדי היא סמויה. זאת הנשירה בשלב הישיבה הקטנה, כי כאן אנחנו מדברים על ציבורים שאני לאחרונה משתמש הרבה במינוח שאריה דרעי הכניס לחיינו, השקופים. הנושרים בישיבה הקטנה אלו כל הקבוצות הסיכון, הזכרנו את אוכלוסיית הקירוב, אוכלוסיית בעלי התשובה, העולים, ילדים שעלו בילדותם גילאי 7-13, הסיכוי שלהם לשרוד בישיבה קטנה קטן. המזרחיים, בוגרי מעיין החינוך התורני, רקע סוציו-אקונומי, משפחות מצוקה, כשאין את המשפחה מאחורה שמחזיקה את הילד שיחזיק מעמד בישיבה הקטנה. וכל פעם כשיש קושי, אם זה לקות למידה, בעת התנהגות או כל קושי, הסיכון של הילד לא לשרוד בישיבה הקטנה הוא גדול מאוד. אבל את כל אלו הקבוצות שפחות שמים לב אליהם. ועכשיו אני אומר, אבל האוכלוסייה למעשה שהביאה אותי, ומי שהביא אותי לחכמי לב זה בעצם הבן שלי. והבן שלי למד בתלמוד תורה חרדי, וכאן זאת אוכלוסייה שבעיניי היא הסיכוי למהלך, שזה אומר נוער חרדי סקרן בוגר תלמודי תורה. זהו, זה הכל. ילד חרדי סקרן הוא ישרוד את הישיבה הקטנה, כמו שאמרתי, הוא כנראה, אם הוא יחליט שעוזב את הישיבה, יעשה את זה בשלב הישיבה הגדולה. אבל טוב לא יהיה לו בישיבה הקטנה. וזה למעשה הסיפור שאם אנחנו רוצים לבנות דבר חדש, היום הילד החרדי, בניהו אמר כשהוא גמר, מה קורה, איזה בחירה יש לילד שמסיים היום, איזה בחירה יש למי שסיים פעם, זו לא באמת בחירה. ילד שמסיים תלמוד תורה מן השורה, החינוך הטכנולוגי לא בא בחשבון, וגם ישיבה תיכונית ותיקה לא באה בחשבון, היא שונה תרבותית, יש לו פער לימודי, העלויות שלה גבוהות, היא לא מתאימה. חכמי לב ולכן הוקמה חכמי לב. חכמי לב בעצם האמירה היא, אנחנו צריכים שהילד יבחר בישיבה הקטנה או בישיבה התיכונית. והראשונים שיצאו נזכרים את זה זה הישיבות הקטנות עצמם. כי הישיבות הקטנות היום נדרשות להתמודד עם יותר מפי שתיים מהאוכלוסייה הטבעית שלהם, מהתלמידים שרוצים ללמוד בהם. אבל כשהילד
ואז חלק גדול מהאנרגיה שלהם מוקדשת עבור אלו שלא נועדו עבורם, ואז מי שיוצא נפסד זה מי שנועד לישיבה. אם יהיה תהליך הבחירה, ואם בניה דיברת על חזון של עוד כמה שנים, כן, החזון הוא שבעוד לא הרבה שנים הורים ידעו, ילדים ידעו, שכשמסיימים כיתה ח' הם בוחרים, ואז מי שבחר בישיבה הקטנה עשה את זה מבחירה והוא ילמד יותר ברצינות, ומי שבחר בישיבה התיכונית ידע שהוא בחר בישיבה התיכונית, ויתכן בהחלט שצריכים מודלים נוספים. זאת הסיבה שהוא כמו חכמי לב, ואנחנו רואים באמת, כמו שאיתן אמר, זה ניסים. אני חושב שהניסים מלווים, סיפור הנס מלווה אותי לאורך כל הדרך. אני חושב שלמצוא את האגודה לקידום החינוך זה היה גם נס. והאגודה לקידום, ובאמת תודה לשדכנית, נעמי. אבל באמת המחויבות של האגודה, והמחויבות שאנחנו מגלים, שכמו שהזכירו, שהפדרציה של ניו יורק, שהיא גם שותפה בכנס הזה עצמו, והאוזן הקשבת במשרד החינוך, כל הדברים האלו הם באמת על מסך שבכל יום. יש לנו הרבה הרבה אתגרים, אתגרים גדולים שהוזכרו כאן בחטף, יש אתגרים כלכליים, יש אתגרים חינוכיים, יש אתגרים פיזיים, אבל אני אומר, כמו שאנחנו רואים את יד השם שמלווה אותנו בכל הדרך, היא תמשיך ללוות אותנו הלאה, ובעזרת השם זה תהיה באמת בשורה גדולה גם לילדים עצמם וגם לחברה החרדית כולה. תודה רבה בצלאל, וכעת אנחנו נאפשר לכם שאלת שאלות, ואנחנו נשתדל ממש לעשות את זה הכי קצר. אז הראשון בבקשה. אתה רוצה להפנות למישהו מהם את השאלתך? למי שרוצה לענות. אוקיי. לימודי חול? אתה מתכוון לימודי חול? יש מודל נוסף. הכוונה לזה, כן, יש מודל נוסף שלא הספקתי לספר עליו מקוצר הזמן, של תוכנית של בגרות אקסטרנית של לימודים בשעות הערב. זה פותח במחוז, בהנחיה של מנהל המחוז, זה יצא למכרז, נבחר מפעיל, ובימים האלה זו תוכנית שמתחילה, שבה המשרד יסבסד לימודי ערב לבוגרי ישיבה קטנה. אנחנו מודים לך. בבקשה, משה הרשלר. הזכרתי באמת שהעבודה יותר רחבה שלי, לא, העבודה האמפירית שלי הייתה בבלגיה, אבל העבודה יותר השוותית הרחבה שלי גם כוללת גם את אנגליה וגם את ארצות הברית, ובאמת בכל המקומות אנחנו אפשר לראות שכפייה היא לא עובדת. עכשיו המסר שלי היא לא שאפשר להעתיק את המודלים הבלגיים, המסר שלי הוא שפשוט כפייה היא לא עובדת. רואים את זה גם בשלל הבגצים על כל הנושא של לימודי הליבה, החל מהפיקוח, כלה במיצב, זה לא עובד. המודל שיש לנו היום הוא בעצם מודל הרבה יותר כופה מהמודל הבלגי, שאנחנו בעצם מחייבים, והסנקציה היא כביכול אמורה להיות סגירה של בית ספר, רק שזה לא קורה, ולאורך שנים זה לא קורה.
עכשיו, המסר הוא לא להעתיק את ההסדרים, ובטח שאי אפשר להעתיק את ההסדרים של הפיקוח, אלא ליצור בחירה. עכשיו, את הבחירה בארץ אני מציעה ליצור בצורה אחרת, אבל צריך ליצור בחירה בין אפשרויות, ושהבחירה היא באמת תהיה בין אפשרויות שונות. כי היום למשל ההבדל בין המוכר שאינו רשמי לפטור, הן מבחינת תקציבים הוא זניח, וגם מבחינת, בחלק מהמקרים, גם מבחינת תכנים הוא זניח. לא בכל המקרים כמובן, כי כשהבית ספר בוחר להוסיף אז הוא מוסיף. הרעיון הוא ליצור בחירה בין אפשרויות שונות שיהיה תקצוב שהוא שונה משמעותית, ורגולציה שהיא שונה משמעותית. ושהמשרד מראש ייקח את זה כמשימה, שמי שהוא בוחר באופציה של פחות תקצוב, גם ידרשו ממנו פחות, אבל מי שבוחר באופציה של יותר תקצוב, שגם יהיו יותר דרישות. Okay. עכשיו העניין הוא, ויש לזה ביקוש בתוך החברה החרדית, כמו שנאמר פה, יש הרבה זרמים, שממילא רוצים ללמד את באמת את הכיף יותר גדול של לימודי ליבה. אז למשל, חכמי לב לפי מודל כזה, צריכה לקבל 100% תקצוב פלוס פלוס, כי זה גם כל התוספות, לעומת אחרים שצריכים לקבל הרבה פחות. תודה רבה. כן, בבקשה. הנשירה במוסדות החינוך של הבנים החרדים היא בעיקרה מכיתה ת' עד י' ב', ששם אנחנו מדברים על סביבות ה-8% בשנה. אם כי זה לא בדיוק קו לינארי, בכיתה ת' יש כמדומני את הנשירה הגבוהה ביותר, בגלל שהמעבר מהתלמוד תורה לישיבה קטנה במעבר הדרמטי ביותר, כבר הזכירו כאן קודם את צורת הלמידה השונה, את יום הלימודים הארוך, וזה השינוי הדרמטי. מה קורה עם אלו שנפלטים? אז צריך לזכור, הקבוצות שאמרתי שהן בסיכון של נשירה גבוה, הם גם בדרך כלל ימצאו פחות מוסד שני שיקלוט אותם, או ודאי לא מוסד שלישי, ואותם אנחנו נמצא ברצף גדול, או במקרה יותר טוב בתיכונים טכנולוגיים או וכאלו, במקרה פחות טוב בקידום נוער או בעבודה, או בכלל נמצא אותם שהם עבודים גם מבחינה נורמטיבית ברחובות, בחוצות הערים, ובספקטרום מאוד עגום. כמו שאמרתי, הקבוצות החזקות יותר, הם ישרדו, אם הם לא ישרדו בישיבות הקטנות הרגילות, אז הם ישרדו בישיבות שבהגה החרדית נקרא יותר טיפוליות, ואנחנו, הם כבר, הם יצאו בשלב הישיבה הגדולה, ואז הם יותר ימצאו את עצמם באמת בעבודות פשוטות. ואוגי אולי גם הוסיף ואומר שכל עוד שאנחנו לא נקיים התערבות מבנית בתוך הישיבות הקיימות, לא נוכל לפתור את הבעיה, וגם לא נוכל ליצור מניעה. מה? אנחנו חייבים רק לסיים. ברשותך, לא, ברשותך, אנחנו חייבים לסיים. כן, ממש. אני אתייחס בקצרה. מכינות קדם צבאיות זה רעיון שכבר מתגלגל כמה שנים, והיו גם ניסיונות. בדרך כלל, היות והמכינה היא מיועדת לבני 17, אם לא ניתן פתרון מוקדם, אז זה כבר מאוחר. נכון. כן, כן, נכון. אנחנו בהחלט חושבים, למשל, על הבוגרים שלנו, שאחד מהאופציות שצריכה לעמוד לפניהם זו מכינה קדם צבאית. אוקיי. אני מאוד מודה לכולכם שלקחתם חלק במושב שלנו. אני חושב שהדברים שנאמרו כאן משאירים אותנו עם הרבה תקווה וגם ציפייה לשנים הבאות, ואני חושב שאנחנו צריכים לראות תיקון דרמטי בתוכי החברה פנימה, ובאמת תודות לכל אנשים שלוקחים חלק אקטיבי בתהליכים הללו. תודה לכל אחד מכם, הפסקה. תודה רבה.